So I said to him, I said, Benjamin, are you sure that you brought me the right sun guard? And your, and your father, the schlamazel, he says, I think so, he thinks so. לשמוע יום יום, כל היום, את חמותך בלה במיאמי מספרת כמה רע וקשה לה בחיים, אצלכם באינטרנט. וואו. הצטרפו לוואו של בזק ותענו מווידאו צ'אט שיאפשר לכם לראות ולדבר עם מי שאתם רוצים על צג המחשב בבית. עם מי תבחרו לדבר, זה כבר עניין שלכם. אינטרנט מהיר זה וואו. בבזק, עד שניפגש.